שלום לכל הקונים בסין, שלום לכולם. היום אני רוצה לספר לכם על התחרות שחברת קשבק הישראלי מקיימת, ובמהלך התחרות אפשר לזכות בטלפון של שיומי דגם Mi A1. דגם הזה נוצר בשיתוף פעולה עם גוגל, נקנה בארץ, מגיע עם אחריות מקומית של שנתיים, נקנה ב-KSP, וזה לא הכל, אפשר גם להרוויח כסף. אז מה צריך לעשות כדי לזכות בתחרות? הכל מאוד פשוט. כדי לזכות בתחרות אתה צריך לשתף את הלינק הפרטי שלך שאותו תוכל למצוא באתר של קשדו. כרגע אתה רואה על המסך איפה אתה יכול למצוא את הלינק הזה. את הלינק הזה אתה יכול לשתף בוואטסאפ, פייסבוק, מייל, כל רשת חברתית, ודרך הלינק הזה אנשים, חברים שלך בעצם, אותם אנשים שאתה תשתף אותם, יירשמו דרכך. ומי שדרכו יירשמו הכי הרבה אנשים שיבצעו קנייה אחת לפחות, לא משנה באיזה סכום, לא משנה באיזה אתר, העיקר שזה יהיה דרך קשבק של קשדו, יחשב לך בתור בן אדם שנרשם דרכך, ואותו בן אדם שדרכו יירשמו הכי הרבה אנשים, והכי הרבה אנשים שיבצעו קנייה, הוא יזכה בטלפון, אוקיי? מאוד חשוב שבן אדם שנרשם דרכך, שיבצע קנייה אחד לפחות, כי אם בן אדם שנרשם דרכך לא יבצע שום קנייה, אז הוא פשוט לא נחשב, אבל זה לא הכל. אותו בן אדם שיקח מקום ראשון, אמרנו, יזכה בטלפון, הכל טוב ויפה, אבל כל בן אדם שנרשם דרכך ויבצע קנייה עליו, אתה תקבל 5 שקלים. זאת אומרת, נגיד, ניקח דוגמה אחרת, הבאת 10 אנשים שנרשמו דרכך וגם ביצעו קנייה, תקבל 50 שקל, בלי קשר להגלה, לקחת מקום ראשון, לקחת מקום אחרון, זה לא משנה, תקבל את ה-50 שקל שלך, וזה נחמד על הדרך. כל משתתף, יכול להרוויח כאן כסף. פרסום התוצאות ב-16 לנובמבר, והתחרות עצמה תתקיים עד ה-9 לנובמבר. וזהו חברים, שיהיה לכם בהצלחה, לא לשכוח להשתמש בקשבק, כי זה חוסך לכם את הכסף בלי שום קשר לתחרות. כמובן לא לשכוח לפרגן בלייק, מנוי, טלגרם, אינסטגרם, קבוצות הפייסבוק, הכל יהיה מתחת לסרטון. לא לשכוח לשתף את הסרטון הזה עם החברים שהם גם כן יקחו חלק בתחרות. תודה רבה לכם, ביי ביי.